יעקב, שמההתחלה, מהרגע שהשיחה הראשונה איתו, הבנתי שזה מישהו רציני, מישהו שיקח, לא משנה איזה תפקיד אני אתן לו, ייקח לידיים, ובאמת, כאילו, ברגע שהוא בא, הוא השתלב במטבח, והוא הצליח להיכנס לשם, והוא נותן באמת מכל הלב, ומגיע לו הדבר הזה. את הכבוד הראוי לו, והמפקד שלו גם נפתח כמה דברים. נגיד שכל משימה שאתה נותן ליעקב, אתה יכול להיות רגוע. בשקט? כן. במקצועיות. ויעקב. יעקב, יא מלך על, תצליח, יא יפה, יא מוצלח, יא בעל דרגות, יא קינג אוף דה וורד, הם באים לך שפעם, פרסה, אחלה גבר. בני אותי לא, אין עליו, אין, זה חבר לחיים. אתה מקבל מכות אבל, כן. נפף מאחורה. למה?